Spitze. Все. Okay. Was ist immer erwähnt? Dach. So? Okay. Так. רק שנייה, בודקים שיש לנו דרך לצאת, שאין מצטרפים. תשב, תשב עמוק, עמוק. או, יופי.
Ай. תוציא יד הזה, אחרי הרצועה. לא, לא, לא. יופי, תביא לי, יד. איך היה? הכיף, ממש. אבא, סליחה, קריץ' לא הגיע, בגלל זה לא זרקנו אותו. איי. תעשה שלום. ביי. תעשה לייק. סרוגה.